שלום! אהלן! עידן, התגעגענו אליך, אני מרגישה שאני מצלמת ולוגים כבר שבועיים בלעדיך. את לא מסתפת אותי, את לא מוכנה לחלוק אותי עם הצופים. אנחנו באזור רוטשילד עכשיו, באנו לפגוש את יורן לארוחת צהריים. החצוף הזה, והאמת שאמרתי לעידן עוד באוטו שיש לי הרגשה שהוא עושה את זה, אמר לנו 1:45, הגענו למסעדה, הוא עוד לא פה, אמרתי לידן, בטוח ההזמנה לשתיים, והוא סתם אמר לנו 1:45 שלא נאחר לו. אני נכנס למסעדה, השולחן עוד לא מוכן אפילו, כי השולחן מוזמן 2:15. החצוף הזה גוזר לנו זמנים כמו בצבא. כי פעם אחת אכלנו באיזה 5 דקות, אז עכשיו הוא אכל אותה. נכון, נידה? נכון? אנחנו נקנוס אותו פעם הבאה. אז אמרנו שבינתיים, עד שהוא יגיע, אני אלך לרוטשילד ונסתובב ונראה אנשים רוקדים קפוארה ברחובות. יש כאן מישהו שרוקד סטפ, ולמי שלא יודע, גם אני רקדתי סטפס, וכל פעם שאני רואה מישהו רוקד סטפס, תיקי להמציא דברים. אני לא מציעה, אתה אפילו ראית אותי רוקד, זה לא נכון, אתה ראית אותי רוקדת. אז כל פעם שאני רואה אנשים רוקדים סטפס, אני עצובה. לא, אני רוצה שהוא ירקוד. כמה מתנות אני מקבל? כמה מתנות אתה מקבל מקנדה? כן. אתה לא צריך לעשות ככה. כן. תלוי אם תהיה ילד טוב. Have you been a good boy this year? No. אז לא תקבל. I want my present. מה אתה רוצה מקנדה? אני לא יודע. אבל שיהיה הרבה מתנות, כי אתה נוסע לשבועיים. כן, איזה חצוף, ואתה נוסע לסקי. מה זה קשור? אתה חצוף? ההפך, אם כבר לי מגיע הרבה מתנות, כי אני הולך להיות שבועיים לבד עם ליה. אתה יש לך 3 שבועות חופש. אתם יכולות להישאר. לא. אז בכיף, אני משאירה את ליה. סבבה. נו, סבבה. עם מי? אמא שלך תאכל לך את הראש אם לא תביא אותה איתך. כן. זהו, מהרגע שיש ילדה קטנה, זה כבר אמא שלי לא רוצה לראות אותי. את לא מעניינת. אני לא כבר לא מעניינת, היא רוצה רק לראות את ליה. יש משהו מיוחד שאתה רוצה מקנדה? כי נגיד שנה שעברה קניתי לך בושם, אני לא אביא לך עוד בושם. אין לך מה, כאילו, יש לך מספיק סמים. מה? אתה קניתי בושם, אני הייתי איתך שם שנה שעברה. לא, אתה לא זוכר. כשאני חזרתי אחריך ואני הפתעתי אותך עם הבושם, הבאתי לך אותו ביום הולדת, אתה רצית את הבושם ולא נתתי לך לקנות אותו ואז קניתי לך אותו. כן. איזה חמודה אני. אני אורן מתקשר. נו, תגיד לו שהוא חצוף, תגיד לו שאנחנו. כן. הלו. מה, אשלי כועסת עליך. למה עבדת עליה, איזה המקום במסעדה זה ב2:15, לא ב2:45. תראו את החי בסרט יושב שם, הוא הביא את הכלבה שלו. הוא כזה חי בסרט, היורן הזה. בגלל זה הוא איחר גם, נראה לי. אתה חתיכת חצוף, אתה גוזר לנו זמנים כאילו בצבא? מה, אתה חושב שלא נעמוד בזמנים? עובדה, לא אמרתם. איזה חצוף. איפה אתם? איזה חצוף אתה. איפה אתם? השעה, בוא נראה מה השעה. אנחנו פה כבר חצי שעה. יאללה. כן. אני לא צריך חצי שעה לפני, צריך לעשות לכם שעה לפני. הכלב שלך תוקף את הבת שלי. לא בסדר, מה שאתה? יאללה, הבת שלך תתקעו. אוי, ג'ודי, ג'ודי, ג'ודי. כמה זמן לא ראינו אותך, יורן? כרגענו לך. מאז השניצל הקודם נראה לי. כן, אתה לא יכול לגוון כל היום שניצלים? אנחנו משניצל משניצל לשניצל. ג'ודי! עד שאנחנו בארץ, עכשיו שניצל. ג'ודי, היי! עוד מעט יש שניצל באוסטריה. הוא סיפר לך שהוא נוסע לסקי. חצופים אתם. לא, עבודה. עבודה, עבודה. אתם חצופים, אתה חצוף, הכל בגללך. זה הכל בגללך. גילתי איזה שער. מסקי לסקי. חזר מסקי שבוע שעבר ונוסע לסקי שבוע הבא. נסעתי לבדוק את השטח לחברים, אם זה לבטוח ולמסוכן. כן, הוא בדק את השטח בצרפת בשביל לבדוק את הסקי באוסטריה. נו מה, נבדוק באותו מקום? זה לא הגיוני הרי. בדקתי שבצרפת לא טוב. אוקיי, סבבה. יום שני יש יום הולדת למי? למליק. למליק של מה? למליק של תל אביב? של הבית, כן. בוקר טוב, היום יום שבת. אנחנו יורדים לטייל עם חברים, עם ברזי ורז, אנחנו בדרך לאסוף אותם. הולכים לראות כלניות, והיום קבענו שבשמונה יוצאים. כן. קבענו שבשמונה יוצאים, וב8:05 הם שלחו שם עוד מוכנים. נו? בנים, אי אפשר לצאת איתם לטייל לשום מקום. עוד לא יצאנו מתל אביב והם כבר רעבים. עידן יצא מהאוטו בשביל גם לקנות משהו לאכול. ברזי שאל אם אני רוצה איזה משהו טעים. אמרתי לו, תביא עוגיה. אז עידן אמר, אולי סנדוויץ'? מה קשור סנדוויץ' עכשיו באמצע הבוקר? אנחנו עכשיו בדרום כבר. כן.
השיקסה הזאת? השיקסה? מה קשור שיקסה? מה קשור שיקסה לצילום? מה קשור? רוצה לשלב לי להבין. שיקסה לך. ברזי ורז עושים עבודה טובה בלבדר את ליה מאחורה. עכשיו עברנו ליד אשקלון. שמישהו יביא להישסן בתשובה. ונזכרנו במקדש, ואיזה כיף היה. מה, אני אפגש שבע פעם. עידן אבל כבר אכל היום בבוקר, כן? אסור לאכול באוטו, ברזי. איך יודעים שיוצאים לטיול עם ישראלים? עוד לא יצא, אנחנו חצי שעה באוטו, כבר אין להם סבלנות לשבת, ההוא כבר רעב, זאתי כבר עשתה קאקי. כאילו בקנדה אתה נוסע 4-5 שעות בלי לעצור. בארץ זה כאילו... ואז אתה מתאבד. אומייגאד. I told you so. יואו, הגענו לפקק, מה זה? חשבנו שאנחנו גילינו את הכלניות. אני יכול לעלות מפה, כי יש לי ג'יפ, לעלות? מה, אז עוד אנשים כאילו יודעים שיש כלניות? לא, רק הייתה לי את זה. אני לא רואה פה יער, איפה יש פה יער? עידן לא רואה פה, איך עברת? כלנית. לא רואה כלנית אחת. טוב, אנחנו בדרך, הולכים. עידן. Say hi. Hi, ciao. לא יש שאירו מה המסכנה הבת שלי, מה עשו לה, שלא יהיה לה שמש. ואנחנו הולכים ולא רואים כלניות. איפה? הנה כלניות, הנה, יש 1, 2, 3. לי, את רואה את הכלניות? התיישבנו לעשות פיקניק בשטח. רק רואה את המצלמה הזה. עידן כל כך עירוני שהוא עם היוטיוב, הוא אפילו לא יכול ליהנות מהשטח. נראה סרטון על הטבע. באמת? במקום להיות בטבע? לא. תראו איזה יופי. אוקיי, אכלנו עכשיו ארוחת צהריים במסעדת מידס. אוכל ברזילאי. קיבוץ ברור חייל? לא יודעת אם אני אומרת את זה, נכון אפילו. ברור חייל? לא יודעת. אכלנו. היה סבבה. מחכים לברזי ורז, לא יודעים איפה הם, נעלמו. אנחנו בינתיים מתכוננים, מכינים את האוטו ונראה לי ליה עושה פרצופים מצחיקים למצלמה. מה אכלת עידן? אסדו. איך היה? מוי כיף. נחל ברור. ברור. ברור היה כתוב. ברור. אני מסתכלת באנגלית, B-E-R-O-R, ברור. זה בגד כפת in the middle of the head. מה? זה בגד כפת. In the middle of the head. באנו לנווה צדק כי רצינו לאכול גלידה. את רוצה גלידה או פרוזן? רז. גלידה או פרוזן? אני לא מחליטה. אני בקטע של פרוזן. מה אתה אומר? גלידה. גלידה? אבל אתה לא בשרי עדיין? גם גלידה וגם פרוזן. אבל אתה לא בשרי עדיין? אשלי תרצי פתאום לא כזה קשור. עבר שעתיים כבר, מה שעתיים, אשלי כבר מותר. ושלי יש בננה, תמר, חלווה, פקן, פסק זמן ומקופלת לבנה. הזכרתי לנו נגן. הזכרתי לנו מישהו שינגן לנו. מעולה, נהדר. הוא טוב. ממש טעים. איך שלך, מה אתה לקחת? אני לא יודע, זה קצת מוזר. המנגו לא קשור, לקחתי עם מנגו וזה. לא טוב. לא קשור. מנגו, אננס ומקופלת. ו... לא טוב, לא טוב. לא, לא טוב. מה עשית? מה עשית? גרוע. עכשיו 22:00, הרדמתי את ליה. עידן יצא עם חברים והרגע חזר. אני מכינה לעצמי שוקו. אני מכינה לעצמי פה את החלב. תראו כמה כלים עשיתי. הכל של ליה. אז אני מכינה את החלב. וכאן ההפקה. ואני הולכת לעשות לק. היי עידן. היי תארץ. ואני הולכת לעשות לק. כן. אני הולכת לשים את הלק הזה. איזה כיף לך. נכון? וואו. אתה צריך להתגלח. נכון. אבל... לא. אז מתי? לא יודעת. אחר כך? כן. תזכירי לי אחר כך גם, אם לא נשכח. טוב. אז אני הולכת לשים את הלק. זה היה היא. יואו, חשבתי ששמעתי אותה. כמה נהדרות הקוביות האלה? לגמרי. אנחנו הזזנו את השולחן בשביל שליה לא תקבל מכה בראש, והאמת, נראה לי אפשר להעיף את השולחן. צורג אותו? נראה לי. אני לא אוהב אותו. אני גם לא אוהבת אותו. וזה יפה. וזה נוח.
זה נוח, כי אפשר להזיז אותם. אני יכול לקחת אותו לעבודה. קח אותו, לא צריך אותו. אני חייבת להגיד תודה רבה לצופה שלי שעובדת בנספרסו, שלימדה אותי שאפשר להוציא את הקפיץ הזה, לא ידעתי. אז עכשיו אין לי כהרבה קצף, והשוקו שלי מושלם. אתה ידעת את זה, עידן? מה? אחת הצופות שלי היא עובדת בנספרסו, והיא אמרה לי מה לעשות בשביל שהקצף לא יהיה כל כך פיק כזה. אתה כבר חברת אותו. לא, זה עושה קצף עדין. טוב, אני הולכת לעשות ההזמנה מהסופר עכשיו, ולראות מרוץ המיליון, ולשים לק. אז זהו, אז שיהיה לכם אחלה שבוע, שבוע טוב, ונתראה פעם הבאה. ביי! אל תעשנו. למה? מי מעשן? הבנתם? לא לעשן. למה? לא יודע, אני רואה משהו בפייסבוק על לעשן, וזה תוכל. או. זה באמת דוחה, ואני תמיד אומרת להם לא לעשן, בלי קשר לזה שזה דוחה, זה דוחה. ביי.